ברחוב רוזנהיים בבני ברק. היה גר יהודי, קראו לו רב אברום שטיינר. במלחומה, אצל הנאצים מחשמום, רב אברום שטיינר היה שם במחנות הכפייה והעבודה, תחת שלטון הרשע, והנאצים מחשמו, שהיה ממונה עליהם, היה לו מנהג, בכל ארוחת ערב שהנאצי הזה אכל, היה קורא שם אחד, והיה הורג אותו. באחת הלילות, והוא צעק שם, אני אומר שם שזה לא נכון. יעקב קצמן, זה לא היה שם הזה. יעקב קצמן, ככה אמר הנאצי מחשמו. יעקב קצמן הזה ישב על יד רב אברום שטיינר. אתם מבינים לבד שהוא איבד מיד שפיות דעתו, הוא הבין שהולך להרוג אותו. אז הוא התחיל לדחוף את אברום שטיינר, יעקב קצמן, כאילו יעקב קצמן. הוא התחיל לדחוף אותו, יעקב קצמן. בקיצר רב אברום שטיינר, זכרנו ברוך החליט להיות מעביר על מדויסו, והבין שם הפיו ולשן ישם במצורס נפשי. אז הוא לא ענה לו, אתה יעקב קצמן, הוא לא ענה לו. אתם מבינים לבד שאם היה אומר, אתה נקב, אפילו אם היה אומר, אני לא יעקב קצמן, כן? היו הורגים את יעקב קצמן. הוא נעשה את זה בשקט, וככה הוא דחף אותו, יעקב קצמן. וממילא הגיע לנאצי, מחשמוי. כשהגיע לנאצי, אז הנאצי הזה אמר, היום החלטתי לעשות הפוך מכל יום. כל לילה אני קורא לאחד ואני הורג אותו, הלילה החלטתי להרוג את כולם חוץ מהשם הזה שאני הכנסתי. הרגו את כולם חוץ מרב אברום שטיינר. רב אברום שטיינר היה היחיד שנשאר. מי שזוכר אותו, את רב אברום שטיינר, הוא היה בגיל 96, הוא הלך על הרגליים, ירד לבד למכולת, היה עושה לבד שפונג'ה, אני מכיר אברכים בגיל 30 שלא עושים שפונג'ה. בגיל 96 ירד לבד למכולת, בלי מקל, היה בריא. המספידים, כל המספידים בלוויה שלו, אמרו ששוימה פיו ולשוינה, שוימה מצורס נפשוי, אמרו פיו גימטריה 96. שוימה פיו ולשוינה. זה שוימה פיו. הוא לא פגע בו, הוא לא הרס לו את הביזנס. חיים, חיים. הוא הפסיד משהו מלא לדבר. אוי.